שלום לכם, לילה טוב. תראו את מי הבאנו לכם היום לעושים טוב. קודם כל, מרים כהן מהמושב צפחות, שאמרנו לה, את יודעת מה, את מבשלת לחיילים, אז תביא לנו כמה דגימות קטנות שאנחנו נראה איך את מבשלת, ואמרנו, מה זה, מרים? אמרנו לך קצת. את יודעת מה זה קצת? קצת? את לא יודעת קצת, אוקיי. אז מרים כהן ואליסף פרץ, מילואימניק, יכול להיות שאתה גם יכול לגמרי, לטוב בזה. לגמרי, אנחנו... סיר לחבר'ה. ואחרי שאליסף איבד את שני אחיו ואת אביו, הוא החליט לעשות מיזם שמסייע לאחרים. אז גם אליסף איתנו, עושים טוב, בואו נתחיל. שלום, מרים כהן. שלום וברכה. אימא לתשעה, מהמושב צפחות. מבשלת לחיילים, וגם עם מדליקי המשואה ביום העצמאות. תודה שהגעת. אני מוכרחה להגיד לך שיש פה משהו קצת לא פייר, כי אני אמורה להתרכז בריאיון, ויש בו כל כך הרבה ריחות וטעמים שזה קצת קשה, אבל אני אשתדל בכל זאת. ממתי את זוכרת את עצמך במטבח? מגיל 17. מגיל 17 את במטבח? ומה את הכי אוהבת לבשל? מה ככה, מהדברים שהבאת לפה? אני אוהבת הכל. אני נכנסת למטבח ואוהבת גם לעשות משלי כאילו. להמציא. להמציא. ואני יודעת, אנחנו אמרנו לך להביא קצת טעימות, אז אני מנסה רגע להבין מה זה נקרא כשאת מבשלת קצת. יש כזה דבר? אין כזה דבר. כמה חיילים האכלת עד היום מתחילת המלחמה? מלא. מה, אלפים? וואו. ואיך מממנים את כל זה? האמת שארבעה חודשים וחצי הראשונים, כן. אני לבד כאילו, לא, אף אחד לא עזר לי. מהכסף שלך? מה זה אף אחד? הילדים, את יודעת, המשפחה פה ושם עזרו. ואת התחלת לפני המלחמה לבשל לחיילים, נכון? זה לא נולד במלחמה. נכון, אני הייתי בפרויקט אימא, בדרך פיקוד צפון, כן. שמובילה את זה רחל אבי. כן. שהייתם פשוט הולכות הייתי למוצבים. הייתי הולכת פעמיים בשבוע למוצבים, לבשל ללוחמים. כן. אז... איך שהתחילה המלחמה, מה קורה? כן, לא, ראיתי שאני הולכת לאותו יום להכין, החיילים ממש שמחים וטוב להם, כיף להם, והם גם שואלים אם אני יכולה לבוא מחר. וכשהתחילה המלחמה, אז אמרתי, וואו, מה אני עושה, מסכנים, כאילו, אני חייבת להיות איתם, חייבת לעזור להם, חייבת להיות בחזית, הם בחזית ואנחנו צריכים לעזור. כן. זה הכוח שלנו. אבל מלחמה ואת לא יכולה להנצח. לא, אני לא יכולה להילחם, איפה אני אלחם? כן. אז נלחמת באוכל. נלחמת במטבח. במטבח, עושה להם אוכל, מיילב, כל מה שצריך. לוקחת, עושה להם הכל. אז בעצם במקום לבשל במוצב, עברת לבשל בבית. אני עושה בבית, כן. זה אומר מה, לקום מתי, איך מכינים? אני קמה, התוכנית שלי ככה בבוקר, אני קמה ב-4 בבוקר כל יום. עושה ארוחת בוקר לישיבה של טפחות. כן, וואו. ישיבת טפחות הסדר. כן. עושה להם ארוחת בוקר. כן. חוזרת הביתה. מתפללת, עושה מה שצריך בבית פה שם, וישר למטבח. מרביצה, אני זריזה, מאוד זריזה. זה מדבק? כי אני רוצה גם כן. לדבק קצת בזריזות שלך, כן. בחריצות. ואני, האמת, יופי, גם מה שמעביר לי את הזמן, אני מדברת עם האוכל. אני מברכת אותו, אני מדברת עם האוכל. כן? זה כיף לי כאילו לעשות. בבקשה תצליח, אני מבקשת ממך, אני מדברת ממש. ומתחננת כאילו שיצא טוב. ויוצא לך טוב. ויוצא טוב. ואני רואה את החיילים מוחאים לך כפיים, מה אנחנו רואים פה. כן. תגידי לי, מה את שולחת לחיילים? אני שולחת להם סלטים. כן. קוסקוס, מפרום, הרוטב של הקוסקוס, פיצות, פוקאצ'ות, פריקסה, מה עוד? אורז, עופות. קצת מכל דבר, מה שקרה. כן. לא, זה המון. עושה, ברוך השם, מה שצריך. והתגובות? והפטרות, באמת, כולם... באמת, אין מה להגיד. אז יש לכם בלי עינרת 9 ילדים, ראובן, שלום, עירת, פדצור, יוחאי, תהילה, בנימין, נתניהו, דביר ויפתח. כן. מי בוחר את השמות בבית? בכללי? כן. סתם ספונטני יוצא, אבל בנימין, נתניהו זה אבא שלי ביקש שנקרא לו, ואנחנו מאוד מכבדים את ההורים, וכן, קראנו לו ככה. שזה זה החלטה. זה שם מיוחד, כן. מיוחד. נכון. עכשיו, כשיש 9 ילדים וכל אחד בטח אוהב משהו אחר, אז מה עושים?
יש תמיד מה שזה לא אוהב, יש את משהו אחר שהוא יאהב. מה הספציאליטה שלך, הדבר שאתה עושה? ואין דבר כזה שלא אוהבים. כן. אין דבר כזה. הכל אוכלים. כולם אוכלים. מה שאני יודעת מה שהם אוהבים, אז אני מכילה דווקא מה שהם אוהבים. הדלקת משואה ביום העצמאות. כן. בהר הרצל, וגם במושב תפחות. נכון. איפה התרגשת יותר? בהר הרצל, כמובן. תספרי לי. היה ממש מרגש, וגם לפגוש את כולם. היינו 3 ימים ביחד, ואמרתי להם, עוד יום אחד אנחנו צריכים לעשות שבת גיבוש ביחד. אז באמת, זה היה ממש כיף עם כולם, היה... מאוד אהבתי. ואני מבינה שעכשיו את רוצה לעשות סדנאות בישול בבית שלך, למפונים. לפני המלחמה רציתי לעשות סדנאות, ואז התחילה המלחמה, אז לא ידעתי מה לעשות, אבל רציתי לעשות למפונים, שיבואו, קצת להתברר, את יודעת, אבל משום מה לא אישרו להם, או שזה ביטוח, או... אין אפשרות לעשות ביטוח, כן? כן. אני מוכנה להתנדבות. אני רוצה לבוא לסדנאות אצלך. בכיף, קודם כל, את יכולה לעשות לי שיעור פרטי? כן, כן. עם מה אנחנו נתחיל? עם מה שאת רוצה, מה שאת בוחרת, בכיף. מפרומות. את יודעת, אני אפילו שעושה סדנאות, אני לומדת. מה זאת אומרת? עושה, גם אני עושה קורסים. עשיתי קורס, לא מזמן סיימתי, קורס חלבי, קטרינג חלבי. עשיתי בכפיות בראש פינה. עשיתי קורס לחם. אני מאוד אוהבת בציקים, מאוד. אנחנו רואים... אני אוהבת בצקים ומנסה ומחדשת. עשיתי השבת חלה שעם פחם ערמונים, את מכירה? אז זה באמצע יוצא שחור, משתי הצדדים לבן. כי עשיתי את הרולדה אחת שחורה, כאילו, ושתיים לבן. מרים, יצא יפה. מה את אומרת על העם שלנו לסיום? מה את רוצה להגיד לעם שלנו? אין על העם שלנו. יש לנו עם מיוחד, עם הנבחר. אנחנו, יש לנו מדינה אחת, וכולנו יהודים, ושלא יספרו סיפורים. רק אהבת חינם ואחדות, זה מה שצריך לעם הזה. לא מעבר, במיוחד חודש אב. נכון. חודש אב, אנחנו צריכים גם להיות בסניגוריה לטוב. להיות, דבר כל הזמן על עם ישראל, בזכות ולא בחובה, חלילה. תמיד לאהוב אחד את השני, לכבד. לא חושבת שיש יהודי שלא ירצה את זה. אין יהודי שאין לו ניצוץ של קדושה. אין דבר כזה. כולנו... זה הזמן גם לעורר את זה. זה הזמן לאהוב, להיות מאוחדים, להיות ביחד, לא לדבר על אף אחד ברע, לא להגיד זה ככה, זה ככה, לא. כל זה, זה השם פה, לא אנחנו. מרים כהן יקרה, תודה ענקית תודה שהגעת לך. אלינו. תודה לך. אני מאחלת לך עד 120 אמן, בכוחות אמן. שיש לך היום, ושרק עוד ילדים ועוד נכדים ועוד לא חיילים ילד. ייהנו מהדברים שלך. אמן, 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 אמן. גם לך, תודה גם לכם, תהיו בריאים גם אתם. עושים מעבר. אליסף פרץ שקל את אחיו אוריאל בלבנון. אבא שלו, אליעזר, לא הצליח לשרוד את הכאב, והוא נפטר משברון לב, ואחר כך אחיו אלירז נפל בלחימה בעזה. אליסף הוא איש חינוך, מנהל אגף חברה ונוער בעיריית ירושלים, וגם הקים המיזם, האחים שלנו. שלום, אליסף. שלום. אתה שומע את הרשימה הזאת, וכבר רגיל לזה שזה הסיפור שלך? זה רגיל ולא רגיל. מדי פעם אנחנו אחים יושבים, מדברים, שבתות, וכזה היה לנו שבת, מה אם? מה אם כולם היו חיים? זה סתם כאילו, אמרנו כל אחד מה הוא עושה בחיים, ואיפה הוא היה, איפה הייתה אימא, ואיפה היה אבא. וזה משחק כזה אכזרי. כי כאילו, אתה אומר, מה אם היינו נורמליים? ומה, אנחנו עכשיו לא נורמליים? וואו. אבל אני חושב שהמשברים האלה הובילו אותנו לנתיבים חדשים שאף אחד לא דמיין. אז תכף נגיע לנתיבים האלה. אבל אני רוצה לשאול אותך רגע על השנה הזאת, כי אוריאל נפל מול חיזבאללה, ואלירז נפל מול חמאס, ואנחנו כל כך הרבה שנים אחר כך, ובאותו, אותה מלחמה, מה זה עושה לך? זה, קודם כל השנה אני הולך לסגור 8 חודשי מילואים, אז השביעי באוקטובר היה חצי שנה, ואני משרת בגצר 9, חטיבה 9, בפלטץ, ואני יכול להגיד ש... פלוגת תצפית. כן, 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 כן. אנחנו עכשיו נמצאים על גבול הצפון, ו...
האמת היא שהמלחמה הזאת זימנה לי רגעים שלא דמיינתי שהם יהיו. את עזה קצת הכרתי, מהשירות שלי בסיירת גולני, מבצע עופרת יצוקה, הייתי שם, חוויתי, אבל לבנון, שורה לרגע הייתי ילד בן 12, וכאילו שמעתי סיפורים, סיפורים על לבנון, על הוודיות, ודמיינתי, בתור ילד אתה מדמיין איפה הוא הלך, ומה הוא היה, והלילה, והיום אני נמצא ממש ממול הכפר שורה לרגע. וואו. ואני רואה את הוודי, וודי קרוש, ו... והיה לי רגע במילואים, היינו בארדוב, ירד שלג דצמבר, לילה, וכאילו בתזמון הכי גרוע, מודיעים שכנראה מחבלים חצו את הגדר, וצריך להתחיל לרדוף אחריהם, עכשיו זה 12 בלילה, סופת שלגים, פורקים עם המפה, ואתה מפחד שמכל זווית רגע מישהו קופץ אליך, איזה... ויש פחד אמיתי, זה מפחיד, אנחנו לא... ואז פתאום באותה שנייה, אני מרגיש את שני אחים שלי איתי. אני מרגיש את אוריאל מצד ימין, את אלירז מצד שמאל, ואני מרגיש שהם צועדים איתי, ואני מרגיש בטוח, והם אומרים, אנחנו איתך. וכאילו אורחות הצפון הביאו אותם אליי ללילה הזה, וכאילו המלחמה הזאת היא גם גרמה לי, כאילו קצת רגע להיות איתם שם, ברגעים שלהם שם, ו... וואו, תעשה לי צמרמורת. אני מדמיינת את אימא שלך, היא לא ידעה את זה. מבינה שאתה הולך שוב למילואים, כאילו שאתה הולך, שיש מלחמה. בשביל לאוקטובר, את יודעת, זה תמיד כזה, איפה היית בשביל לאוקטובר? זו שאלה כזאת, זה מונח כזה. אבל אנחנו היינו בבית, ואמא שלי באה אלינו לחג, והזמנו את חברים לאכול ארוחת חג, ואז זה הטלפון. ואני יוצא עם המדים. ואמא שלי בוכה. ואני אומר לה, אל תדאגי, לא יקרה לי שום דבר. והיא אומרת לי, היא עולה איתי לרכב, וכמה שזה סוריאליסטי, אתה קח את המפתחות, נכנס לרכב, זה כאילו... ואז היא אומרת לי, אל תעשה לי את זה, אל תעשה לי את זה. אמרתי לה, אמא, אני מבטיח לך שאני חוזר הביתה, ומחבק אותה ומנשק אותה, והיא עומדת שם בוכה, ואחר כך היא כזה תופסת את עצמה, והיא סיפרה לי אחר כך שהיא לא רצתה, שזאת תהיה התמונה האחרונה שאני יוצא מהבית, שאני רואה אותה בוכה. היא עמדה שמה, ואני זוכר שכאילו החזיקה איזה עמוד, והיא התפללה. והתפלל לה שאני אחזור, וברוך השם חזרתי. השם ישמור עליך. אני רוצה רגע לחזור איתך לנפילה של אוריאל. היית, אמרת, בן 12? ילד. ילד. מה אתה זוכר מזה? אין הוראות הפעלה לאח שכול. אין מה נכון, לא נכון. אני זוכר בעיקר שבעה מלא אנשים. מלא אוכל, מלא, אתה לא מרגיש, אתה מרגיש עטוף, אתה לא מספיק להרגיש גם מה איבדת. ואני יכול להגיד שכל הילדות שלי הרגשתי שאני מגלה את אוריאל יותר טוב במותו מאשר בחייו. כי היית מאוד קטן. הייתי מאוד קטן, ואפילו קינאתי קצת בחברים שלו, שמכירים אותו יותר טוב ממני. וגם קרה דבר מאוד מעניין, שם בדיעבד אני יכול להגיד, שכאילו אוריאל, האח שמת, הפך להיות הכי חי בבית. וואו. תכף נגיע לזה שאתה פוגש הרבה מאוד אחים שכולים מהמיזם שהקמת, אז אני מניחה שזה לא דבר חריג. אבל זה כאילו, אתה גדל לאור הסיפורים, ואתה רוצה להיות טוב כמו, וכזה ללכת בצעדים שלו, וכאילו אתה גם גדל באיזושהי אמירה כזה, שכאילו הוא מושלם בעיניך. אבל לאט לאט אתה מתבגר, ואז אני זוכר שזה לילה אחד, כבר הייתי ילד בן 17, הלכתי, ישבתי עם אחד החברים של אוריאל מהצוות, אמרתי לו, תספר לי איך הוא היה באמת. אמר לי, תשמע, הוא לא היה מושלם. ופתאום הבנתי, נכון, אח שלי היה רגיל, היה רגיל, הוא לא היה מושלם, וזה בסדר. אז אתה לומד לגלות אותו. ובאמת שהייתי קודם כל רוצה לדבר איתך כל כך הרבה, ואני רוצה עוד להספיק לדבר על העמותה שהקמת, אז אני מניחה שעם אלירז, קודם כל זה גם כאב שהוא חוזר, זה מקבל עוצמות מאוד מאוד גדולות. אבל גם זה אח שכבר ראית גדול, כבר ראיתם קשורים בטח בקשר אחר. אני לא רק איבדתי את אח שלי, אני איבדתי את החבר הכי טוב שלי, את הבן אדם שהכי אהבתי בחיים שלי. זה לא קשר, זה פשוט, זה משהו אחר לגמרי. כן, בטח גם מילה תפקיד כזה של אבא. כן, כן, הוא היה שם, הוא הרים אותי, צחקנו, רבנו, היה דוס, אני הייתי הבעייתי, הוא היה, כאילו, היה לנו עולם שלם שלנו. שהתנפץ, ומאז אני כזה מחפש, מלקט את הרסיסים שלו אצל הרבה אנשים, רגעים, מקומות.
ומתי החלטת אתה מבין שהכאב שלך, ההתמודדות שלך, היא לא רק שלך, שיש נכון. עוד הרבה אחים שכולים שצריכים את הביחד הזה? תראה, אחרי שאלירז נהרג, אז ישבתי בטקס יום הזיכרון, וכבר אנחנו למודי טקסים, אני כבר מכיר את הטקסטים. ופתאום אומרים דבר המשפחות השכולות. ואני אומר לעצמי, אני לא משפחה שכולה, כאילו. ואני כמעט 15 שנה בטקסים, ואף פעם לא קראו לאח שכולה לעלות לדבר בטקס יום הזיכרון. אני אומר, כאילו, למה? ואני אומר, אם מישהו היה קורא לי, אני הייתי מספר סיפור. הייתי מספר על הצחוקים. כי זה חוויה של אילמות כזאת, שתמיד ההורים והאחים... כן, כן, עכשיו, לאחים יש סיפור אחר לגמרי. וואו. של שטות ושל הומור ושל חברות ושל שיחות לתוך הלילה ושל סודות ושל רגעים של אחים. ואנחנו רוצים לספר על איך האחים שלנו חיו, לא על איך הם מתו. ופתאום זה הקע בי המחשבה הזאת, ואחרי שנה טלפנתי לכמה אחים שכולים, מתוכם גם נוי יפרח, אחותו של טל יפרח, לוחם אגוז, שעכשיו ציינו עשור לצוק איתן שנפל. והקמנו בעצם, זה היה פרויקט, אמרנו, קראנו לאחים, בואו תספרו פעם ראשונה את הסיפור שלכם, וזה היה מדהים, כי בהתחלה שפנינו לאחים, אז הם אמרו, מה נספר? ואמרתי, מה זה מה נספר? היה לכם עולם שלם ביחד. והתחלנו עם 100 סיפורים, פרויקט, ואחרי סיימנו את יום הזיכרון, פנו אלינו, פתאום אחים שכולים ואמרו, טוב, מה עכשיו? אמרתי, חבר'ה, אין מה עכשיו. זהו, היה פרויקט, שלום, כל אחד לדרכו, אני לא לוקח אחריות על אחים שכולים. יש מדינה, יש... אמרו, סליחה, אנחנו קהילה. ואז הקמנו עמותה. והבנו שיש לנו אחריות. אני יכול להגיד שבשנים האחרונות העמותה, רק בשנה האחרונה בחרבות ברזל, ליווינו קרוב ל-2,000 אחים ואחיות שכולים. וואו, איזה מספר. ויצרנו להם קודם כל קהילה, של קהילת שווים שאפשר לדבר ולצחוק, וזה יכול להיות ערב שכול ואלכוהול, וזה יכול להיות ערב של ניגונים ולמידה, וזה יכול להיות איזה קבוצות תמיכה בכל הארץ, ומפגשים, ואירועים, וסדנאות כתיבה, עם אחים שמוצאים ספרי ילדים על האחים שלהם, זה יכול להיות שירה, זה יכול להיות רגעים של יצירה, שמביאים את המקום שלהם, עשינו שנה, זה קצת עבר, אבל 50 שנה ליום כיפור, הבאנו אחים יום כיפור, אין שם כמעט הורים. מטורף. ופתאום נתנו להם מקום, לספר ולשתף ולדבר. אני חושבת שהיה צריך להמציא את זה, אם לא היית ממציא את זה, ואת ככה קבוצת שווים של אחים שכולים, אבל עצם זה שאתה מתוך באמת כאב כפול ומשולש, הצלחת להביא את עצמך לראות אחרים ולראות איך אתה עושה להם טוב, ואיך אתה מרים אותם, זה באמת מעורר השראה. ואני מאחלת לך, אליסף, שרק תוסיף, קדוש ברוך הוא יוסיף לך, ואתה תוסיף לעם ישראל. אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים מתוך השברים, דברים חדשים צומחים. לפעמים משהו צריך להישבר כדי משהו חדש יצמח. זה בדיוק מה שקרה. דווקא מתוך הקושי והכאב, אפשר רגע להרים את הראש, ולהגיד תודה על מה שיש בחיים, ולשמוח, ולחבק, ולאהוב. ואני חושב שזה הבחירה שלנו, האחים והאחיות, האחים שלנו. אתה איש מדהים. תודה רבה, אליסף. תודה רבה. זה התחיל ביוזמה של ללכת פעם ב- ולנגן עם אורגנית קטנה לחולים בבית חולים, והפך עם השנים למיזם ענק עם 10,000 מתנדבים שמסיעים חולים ומסייעים לחולים. שלום לישראל ציצ'ינסקי. שלום וברכה. מנכ"ל ומייסד ארגון רפואה ושמחה. מה עושה העמותה הזו? אז העמותה עושה הרבה דברים שהם סביב חולים ובני משפחותיהם. בוא נאמר שכמו שאמרת קודם, זה התחיל עם מסיבות בבתי חולים, חבורות של מתנדבים שבאו לעשות טוב ולשמח חולים שיכולים לשבת בבתי חולים חודשים ארוכים בשיקום, או מגיעים באופן קבוע לטיפול בבית חולים, וזה השגרה והיום יום שלהם. זה בין שאלה של מה שלומך לבין דקירה לבין טיפול, ופתאום מגיעים קבוצה ומסמכים אותם ושרים איזה שיר שהם אוהבים ומחלקים להם דברים, ופתאום הופכים את המחלקה למקום שמח ועליז, וכמו שאנחנו יודעים, חלק מהרפואה היום כבר כולם מבינים, זה גם השמחה. זה הנפש. מצב רוח והנפש, אם בן אדם יכול להתחבר חזרה למקורות של עצמו ולטוב שבו ולאמונה שהוא יכול לשרוד את מה שהוא עובר, אז זה נותן לו הרבה מאוד כוח, גם רפואי, בריאותי, שיכול לשרוד אותו קדימה. אבל זה משהו מאורגן, כלומר, אני יצא לי לבקר בבית חולים, תמיד אנחנו רואים חבר'ה שבאים לנגן,
מה זה מסודר? יש משמרות? איך זה עובד? אז בוודאי שכן. קודם כל, אנחנו, יש לנו צוותים שהולכים יחד ועושים את הפעילות. יש זמנים, יש ימים, יש כאלה שהולכים בחגים, יש כאלה שהולכים במשך ימות השנה, יש כאלה שמגיעים עם דברים, בלי דברים. יש כאלה שיודעים לנגן, ויש כאלה שיודעים לשיר, ויש כאלה שיודעים להרקיד ולהצחיק. יש לך את כל הסוגים, אבל אנחנו כן מנסים כל פעם לייצר את הקבוצה המתאימה שתעבור אצל מי שצריך. יש כאלה שנים קבועים במקומות מסוימים, מתחברים מאוד לחולים במקום המסוים. זה התחיל אצלך בקטנטן, כמו שאמרתי בהתחלה, נכון. עם אורגנית קטנה, נכון? נכון, אז אני ידעתי לנגן, יודע לנגן מחוש שמיעה, וגם אותו דבר חבר טוב, ישראל מלמן, היינו יוצאים יחד ומסמכים ולוקחים גם החברים. התחלנו בגיל 18, ויצאנו יחד לעשות טוב בבתי חולים, ומצאנו את עצמנו, כמו שאמרתי קודם, מתחברים לכל מיני חולים, ושומעים את הצרכים שלהם, של המשפחות, וכאן שמענו חולי דיאליזה שמבטרים על טיפולים, כי אין להם דרך להגיע לבית חולים, עם על כיסא גלגלים, רתוקים, או כימותרפיה, או במצבים קשים של שיקום, וכל אחד מספר לנו על הקשיים שלו, של הניידות, ברגע שהוא לא יכול, ועל תרופות שאין לו בסל בריאות, או כל מיני דברים כאלה. ואז בהתחלה עשינו איזה קרן למימון תרופות, גייסנו מכל מיני אנשים, התחברתי לאדם שהיה אז בזמנו מנכ״ל סולל בונה, שמעון אייבלום, אז הוא הקים לי איזה קרן עם קבוצה יחד. פשוט לתרופות שלא משיגים. לתרופות, וחילקנו להם ממש כספים, אבל הבינו שצריך מדינה בשביל לעמוד, עשינו גם לובינג גדול בנושא הזה, והחלטנו שאנחנו לוקחים לעצמנו סעיף, שפה אנחנו רואים שיש הוצאה גדולה מאוד, ואפשר בפתרון מערכתי שאנחנו ניתן, הכסף הזה גדול, אבל הוא קטן יחסית. לעומת כמות המשתמשים, וזה מערך הסעים לבתי חולים, ואז הקמנו בעצם את מערך האמבולנסים שלנו. התחלנו לרכוש בעזרת תורמים אמבולנסים, ולהחזיק אותם בשוטף עם נהג קבוע בשכר, עם דלקים, טיפולים, ביטוחים, כל מה שצריך, אבל אז אנחנו יודעים לשרת יום-יום באמבולנס עוד ועוד חולים ונכים, שכל נסיעה בודדת כזאת עולה מאות שקלים בתוך העיר, או אלפי שקלים גם מעיר לעיר, ואדם רגיל לא יכול לעמוד בזה. זה הופך להיות אחד המוצרים הבסיסיים הכי הכי קריטיים. מה זה בתקופה הזאת במלחמה? מ-7 באוקטובר, משמחת תורה, אנחנו הרי חווים את המלחמה הקשה הזו, שהולכת ונמשכת. לצערנו, אנחנו רק קוראים, רק כמות ההרוגים, והותר לפרסום, כבר עברה את כל הגודש שנפש יכולה להחזיק, אבל לצד כל אחד כזה, בדרך כלל יש כמה פצועים, וחלקם הופכים לנכים או לתקופה, ואין מי שיקח אותנו בבתי חולים וחזרה. עכשיו, כמות האמבולנסים לא גדלה בישראל בכזה קצב, ואגב, אם מדבר על אמבולנס, חשוב להדגיש, זה לא רק כמו אמבולנס של מד"א או הרגיל שאנחנו רגילים, יש גם מעלון שיודע לרדת, לקבל את החולה או את הנכה, שמשפחה רגילה צריכה לשלם את זה לחשבונה, זה הון עתק. אתה יכול לתת לי איזה סיפור אחד שהולך איתך מהתקופה האחרונה? אני יודעת שגם האמבולנסים שלכם באיזשהו שעב הולאמו לטובת הצבא, אבל תן לי איזה סיפור אחד ככה שהולך איתך. אז עד שהולאמו, קודם כל, בימים הראשונים, מיד אחרי שפרצה המלחמה, כמו שאנחנו זוכרים, הימים הראשונים בדרום עוד מצאו מחבלים פה ושם ויריות ודברים, ואנחנו מקבלים טלפונים מאנשים נכים. אז אם את אומרת סיפור, אני אקח אחד מהם, אבל הייתה קבוצה של סיפורים כאלו, כל אחד משלם, של בחור מנתיבות, כשעוד מחפשים שם מחבלים מבית לבית, והוא אומר, הוא נכנס להתקף חרדה, והוא יושב רתוק לכיסא גלגלים. וואו. ומתחנן שמישהו יבוא להוציא אותו לכיוון המרכז, לכיוון ירושלים, ו... שולחים נהג אמבולנס. עכשיו, את יודעת, זה לא מצב בטוח, אף אחד לא מחפש להיכנס לגזרה הזאת. מי שלא היה צריך להסתובב ברחוב, כולם נעולים בבתים, ומגיע נהג אמבולנס שממרכז הארץ, הולך ולוקח את הבחור החוצה. אני ראיתי בזה מעשה מעורר השתאות, ובאמת, אין דברים כאלה. זה עם מיוחד, יש לנו, שאנשים מוכנים לסכן את עצמם, לצאת. עכשיו, זה לא שאמרת, תראו, הוא שוכב פצוע או משהו, אבל הוא נכה, והוא חרד, והוא לא מצליח לישון בלילה, והוא ביקש מישהו שיוציא אותו משם. כמו הרבה משפחות שעשו את זה בכוחות עצמם וברחו, אבל הנכים, בלי שמישהו יבריח אותם, לא יכולים לעשות את זה. ישראל, אנחנו בוחרים לראות טוב ולראות אנשים שעושים טוב, בעיקר בימים האלה, בימים של תשעת הימים, אבל יש לפעמים, אנחנו רואים, אנחנו לא עוצמים עיניים כשיש פילוג ויש קושי. מה אתה חושב על העם הזה? מה אתה רואה בעם הזה? זו שאלה מאוד קשה, אבל אני חושב שקודם כל בחרתם נכון לעשות טוב ולעסוק ולהראות את החיובי, אז זה הדבר הראשון. קודם כל, שמראים חיובי, יש כל כך הרבה חיובי בעם ישראל וכל כך הרבה טוב, אני חשוף לזה גם דרך הארגון שלנו וגם בארגונים אחרים. הלכנו לשמח את החיילים, ראינו כל כך הרבה פעילות, ראינו כל כך הרבה חיבור בין חלקי העם. אתה שומע בכל כיוון, ואת שומעת בכל מקום שרק תלכי את החיבור. כמובן שיש עמדות ומתחדדים עמדות, ויש גם עניינים של שליטה ושלטון, ותמיד
הקצנה שמגיעה למעלה, היא משפיעה ומחלחלת כלפי מטה. אני חושב שסך הכל שיש אחדות מאוד מאוד גדולה בעם, זה לא נכון להציג שיש פילוג. זה נכון שיש סיבות להתפלגויות ויש דברים שקורים שיכולים לעשות את זה, ואני חושב שדווקא תוכניות כאלה, וזה התפקיד שלנו, לחבר דרך המעשים הטובים. ככל שאנחנו יותר אנשים מיותר מגזרים, ואנחנו משתדלים אגב לפעול חילונים, חרדים, ימנים, שמאלנים, מכל הכיוונים, אפילו היו לנו דרוזים וערבים שעושים יחד את הפעילות, אנחנו חושבים שזה מה שחסר לנו כאן, אנחנו חייבים לדעת לחיות יחד, חייבים להבין שיש לנו גם גורל משותף, אבל לא רק זה, אנחנו גם עם, יש לנו מטרות משותפות, ואנחנו יכולים וצריכים, וגם עושים את זה, עושים טוב יחד. ישראל צ'ישינסקי, מייסד ארגון רפואה ושמחה, אני מאחלת לך שתוסיף עוד, גם רפואה וגם שמחה, תודה רבה שהיית תודה איתנו. תודה רבה לכם. ותודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה טוב, המשך צפייה מהנה. להתראות.